ערב טוב לכולם, אני שמח לראות אתכם אחרי הפסקה ארוכה יחסית. אני מתנצל שלא יצא כמה פעמים להיפגש, קצת עניינים של בריאות, קצת עניינים אחרים, אבל ככה זה בחיים. לפעמים מסתדר, לפעמים דברים פחות מסתדרים. אבל הנה עכשיו אנחנו נפגשים, ושני דברים אנחנו נעשה היום. קודם כל, נקיים שיחה קצרה על מה שנתבקשתי כבר לפני מספר פעמים, על נושא שנתבקשתי לדבר עליו, וזה חמשת הזורמים, ואחר כך נתרגל ביחד. אז חמשת הזורמים. חמשת הזורמים בדרך כלל זה נחשב לחמשת הדברים, התכונות, המצבים, שברגע שהם עולים והם מנהלים אותנו, החוויה שאנחנו חווים היא חוויה של סבל. אבל כדי להבין את הדבר הזה, נלך צעד אחד למקור של זה. בהזדמנות נדבר על מה שנקרא מעגל ההתהוות המותנית. המעגל של הסמסרה, של הלידה, חיים ומוות. זה נקרא מעגל ההתהוות המותנית, מפני שדברים שמתהווים תמיד מותנים בדברים אחרים. כל דבר קשור לכל דבר, כמו חוליות של שרשרת. חוליה נובעה לחוליה הבאה. אם ניקח את הגלגל הזה, שמסתובב כל הזמן מלידה למוות, גלגול אחרי גלגול, חיים אחרי חיים, דור אחרי דור, יש, חייב להיות לו איזשהו מנוע, איזשהו משהו שיגרום לו לנוע, משהו שיביא את כל התהליך הזה לקרות. והמנוע הוא הלב שבגללו הכל קורה. על פי התפיסה הבודהיסטית נמצאים שלושה דברים, שזה המנוע. בפאלי שלושת הדברים האלה נקראים דוסה, לופה ומוחה. דוסה, אם נתרגם את זה קצת בפשטנות לשפה מובנת, יהיה כעס. הדבר השני, לופה, אם נתרגם את זה קצת בצורה פשטנית, יהיה גריד, תאווה. ומוהה, אם נתרגם את זה שוב בצורה קצת פשטנית, אשליות. כעס, תאווה ואשליות. זה המנוע שגורם לכל התהליך הזה של החיים להיווצר ולהגיע ממצב של לידה לחיים ובסופו של דבר אל מוות. וחוזר חלילה, לידה, חיים, מוות, לידה, חיים, מוות, לידה, חיים, מוות. עכשיו אם ניקח את שלושת הדברים האלה, מה הכוונה כעס או תוסה? כעס יהיה כל מה שאנחנו חשים כלפיו דחייה. אנחנו לא רוצים את הדברים ככה.
אני לא אוהב שכואב לי ברגל, אני לא אוהב את הצבע של הקירות, אני לא אוהב את הסדין שמקומט, אני לא אוהב את התאורה בחדר, אני לא אוהב את הטעם של הקפה, אני לא אוהב את הטעם של הסלט, אני לא אוהב את האנשים האחרים, אני לא אוהב את הפוליטיקה, אני לא אוהב את מזג האוויר, וכמה שנוסיף על הרשימה, כל המצבים שבהם אני חש תחייה, אני לא רוצה את הדברים ככה. כל המצבים האלה שאני לא רוצה את הדברים, שאני עודף אותם מעליי, שאני דוחה אותם, שאני מרחיק אותם, בגדול כל הדברים האלה הם ביטוי למה שנקרא כעס. וכמה רגעים כאלה במהלך היום ממלאים אותנו. אני לא רוצה שהזבוב הזה ייגע בי, ואני מרים את היד לגרד. אני לא רוצה שהשכן ידבר, ואני לא רוצה שהקריין יגיד מה שהוא אומר בטלוויזיה, ואני לא רוצה שהמכנסיים ילחצו לי. כל הדברים, הרגעים הקטנים האלה, שעולה בדחייה, אני לא אוהב את הדברים ככה, אני לא רוצה אותם ככה, לא מתאים לי ככה. כל הדברים האלה נקראים כעס, דחייה, aversion. אני לא רוצה את זה, אני עודף את זה ממני, לא רוצה להתמודד עם זה. לא נעים לי, לא טוב לי, לא מוצא חן בעיניי, כל הדברים האלה. בין אם זה דברים פיזיים שקורים בתוך הגוף שלי, בין אם זה דברים פיזיים שקורים מסביבי בעולם, ובין אם זה דברים מנטליים, אני לא אוהב את השיחה הזאת, אני לא אוהב את הרעיון הזה, אני לא אוהב את המחשבה הזאת, כל הדברים שמאחוריהם יש, אני לא אוהב, אני לא רוצה. לכל הדבר הזה נקרא כעס. ואם אתם מסתכלים, כמה רגעים כאלה ממלאים את ה-24 שעות שאנחנו פעמים. כל יום, כל יום, כל יום, יום אחרי יום, שנה אחרי שנה. כמה רגעים של אני לא רוצה את זה ככה, לא אוהב את זה. כל הדברים האלה יהיו בקטגוריה של כעס. אבל כעס יש לו עוד תכונות. למשל, קנאה, רגש איום ונורא שמאמלל אותנו. זה בעצם אומר, אני לא רוצה שמישהו אחר יהיה לו את מה שיש לו, את מה שהוא קיבל. אני לא רוצה את זה, אני לא שמח בשבילו, אני לא רוצה את זה. למה הוא מצא חנייה ואני לא מצאתי חנייה? למה הוא מצליח בעסקים שלו ואני לא מצליח? למה הבית שלו יפה והבית שלי לא יפה? קנאה. זה גם חלק מהכעס, וגם אני לא רוצה את הדברים ככה. סלידה. לא מוצא חן בעיניי, לא מריח לי טוב. זה גם חלק מהכעס, ממה שנקרא כעס. כלומר, כעס זה מושג שכולל בתוכו מלא מלא דברים שאפשר להגיד, כל דבר שעולה בי, שאני לא רוצה את הדברים ככה. לא רוצה לקבל את זה כפי שזה, לא מוצא חן בעיניי. לכל זה נקרא תוסה, וזה כוח מאוד מאוד חזק שמניע אותנו. התנגדות, לא אוהב את מה שאני נתקל בו. מאידך יש את הצד השני, הצד השני שנקרא בפאלי לופה, מדבר על כל מה שאני נמשך אליו. זה מוצא חן בעיניי, זה יפה בעיניי, זה רצוי לי,
זה מתאים לי, אני אוהב את זה, חושק בזה. כל זה נקרא לופה. והמשמעות של זה, craving באנגלית. הבודה תיאר את זה כמו מישהו שהולך במשך ימים במדבר וגרונו ניחר לקצת מים. התחושה הזאת של יובש נוראי בגרון, שאני משתוקק למים קצת, לרוויה. זה בוער בי. זאת הכוונה היא לופה. התאווה הזאת שהיא משתלטת עלינו, ואני לא יכול לתפקד אם אני לא אקבל את זה. כמו הנרקומן שמייחל למנה הבאה שלו. וכשהתשוקה הזאת משתלטת עלינו, היא פוגעת בנו, היא גורמת לנו סבל נוראי. כל הדברים שאני נמשך אליהם, שאני רוצה שהם יהיו ככה ולא אחרת, שאני אוהב אותם, שאני קמה אליהם, שאני משתוקק אליהם, שאני מייחל אליהם, כל המושגים האלה כלולים בחבילה הזאת שנקראת לופה. וזאתי התאווה. זה הצד השני של המטוטלת. מצד אחד דוסה, מצד שני לופה. תאווה. גריד, חמדנות. וכל הזמן המטוטלת הזאת נעה מצד לצד. רגע אני רוצה, רגע אני לא רוצה, רגע אני משתוקק, רגע אני דוחה את זה מעליי, בשעת נפש. ואם אנחנו מסתכלים בדרך מפה לשם, איפה היא עוברת באמצע? מה שנקרא אשליות, באנגלית delusions. בדרך כלל יש לזה ביטוי במספר דברים. קודם כל, האשליות האלה באות לידי ביטוי ברסלסנס, בחוסר המנוחה של התודעה. כל הזמן עסוקה בכל מיני עניינים ולא יודעת להיות שלווה ורגועה וכאן ועכשיו. כל הזמן אנחנו טרודים במה היה או במה יהיה, בתוכניות ובפנטזיות ובאין ספור סיפורים שרצים לנו בראש. כל היום זה ככה, דאגות וחרדות ועניינים ותכנונים ומשאלות לב, והלוואי וזה יהיה ככה והלוואי וזה יהיה אחרת, ומתי כבר יקרה ככה ומתי יקרה אחרת. כל הזמן, הרסלסנס, חוסר המנוחה הזה. זה אחד המאפיינים הבולטים של מה שנקרא delusion. מאפיין נוסף, זה מה שהבודה כינה אחיזה בתפיסות שגויות. מה עם התפיסות השגויות? כל מיני אמונות. סליחה חבר'ה, מישהו רוצה לומר מישהו? כי יש שיחה ברקע. אני מנסה לתפוס את טלי, את המיקרופון שלה דולק ואין איך להגיע. יש דרך אצלכם אולי להשתיק את כולם, אבל אם אתה מסתבך, בינתיים נמשיך, אני שוקף שלי להתקשר אליה. אוקיי. לא נורא, לא נורא. תפיסות שגויות באות לידי ביטוי במספר דברים. א', התפיסה השגויה היא קודם כל בדבר קיומו של אני, של סלף. I, me and mine, אני, עצמי ושלי.
קשה מאוד לרדת לשורש העניין הזה. קשה לתפוס את זה, וגם אם זה נתפס דרך האינטליגנציה, זה לא מבטיח שבאמת יש הבנה של הדבר הזה. מאחר והכל משתנה כל הזמן, כל הזמן, לא יכול להיות משהו יציב שאינו משתנה. ולכן כל הרעיון הזה של אני לא יכול להיות חלק באמת מהמציאות. אולי משאלת לב, אולי חוויה שכביכול אנחנו חווים אותה ומאמינים לה, אבל אם אנחנו בוחנים את זה באמת לעומק, אנחנו מגלים שאין שם שום אני. מאידך, חלק מהתפיסות השגויות, זה בדבר קיומו של בורא עולם. של הרעיון שיש איזושהי ישות נצחית ובלתי משתנה שבורא את העולם. גם זה מאוד מאוד קשה להכיר. יש דוגמה שבודה נותן לתפיסה שגויה, זה בדבר המשכיותו ונצחיותו של אני. שאחרי מותי, האני שלי, הנשמה שלי, הרוח שלי, הנפש שלי, עוברת לחיים אחרים, בגן עדן או לגוף אחר, או לעולם אחר. אבל זה לא כך. לעומת זה, השקפה אחרת אומרת שבזמן שהגוף מת, גם הנשמה מתה. ושוב, זה לא ככה. אני לא חושב שיהיה ראוי להיכנס לזה לעומק, גם אם יש לנו תשוקה רבה לקבל הסבר, זה יותר יבלבל אותנו מאשר יעשה סדר בדברים. אבל אם תיקחו את החומרים בטבע, אתם תראו שהחומרים, נגיד ברזל, ממה הוא מורכב? מאטומים. ממה אטומים מורכבים? מאלקטרונים, מפוטונים ומניוטרונים. אבל בעיקר, בעיקר, בעיקר מריק. ואיך אנחנו מגדירים את הריק? כלומר, אם ניכנס לזה, זה יותר יסבך אותנו מאשר ייתן לנו הסבר, או יעשה לנו את הדברים קלים. הדרך הכי טובה זה להשתחרר מהדברים האלה ופשוט לתרגל, ומתוך החוויה הישירה לראות ולהבין ולקבל את הדברים כהווייתם. רק ברגע שתחוו את זה באמת, תדעו את זה. זה בדיוק ברגע שתחוו ישיבה על אופניים, מה הכוונה לשיווי משקל, תדעו מה זה. ברגע שתחוו ציפה על המים ולא תטבעו מאחר שאתם צפים, תדעו מה זה. כל הסבר על שחייה ועל ציפה ועל שיווי משקל לא ייתן לכם שום דבר. אבל ברגע שתחוו את הדבר הזה, ייפול לכם האסימון, וזה מעבר להבנה אינטלקטואלית. אני אתן לכם דוגמה לסוג כזה של ההבנה. אם אני אשאל אתכם עכשיו, מה אתם עושים? עומדים או יושבים? אוסי, מה את עושה כרגע? עומדת או יושבת? יושבת, נכון?
איך את יודעת את זה? את צריכה הסברים לזה? את צריכה הנמקה אינטלקטואלית בשביל לדעת את זה? או את פשוט יודעת? פשוט יודעת. ככה כשתחווי את הדבר הזה שנקרא non-self, חוסר עצמיות, תדעי את זה בדיוק כמו שאת יודעת שאת יושבת עכשיו. לא יהיה לך שום ספק. ולכן כל דיבור אחר יגרור לבלבול ואי בהירות יותר מאשר לבהירות. אז יש לזה, לביטוי הזה של אשליות או דלוז'ן, יש לזה דוגמה יפה. נניח שאתם הולכים להופעה של קוסם, והוא שולף מלא שפנים מהכובע, ואתם אומרים, יא אללה, איזה יופי של אחיזת עיניים הוא מסוגל לייצר. זה באנגלית יקרא אילוז'ן. אבל אם אתם מאמינים שיש בכובע מלא שפנים, זה כבר נקרא דלוז'ן. יש הבדל בין אילוז'ן לדלוז'ן. אשליה אופטית זה דבר אחד, והאשליה שנובעת מתוך אמונה שגויה זה דבר אחר. והכוונה היא אשליה שנובעת מתוך תפיסה שגויה של המציאות. ושלושת הדברים האלה, תוסה שזה כעס, לופה שזה תאווה, ומוחה שזה אשליות, אלה הם שלושת הדברים שמנהלים את החיים שלנו. וכל עוד הדברים האלה ינהלו את החיים, יהיו המנוע, הדבר שמניע את כל התהליך הזה, החיים יהיו רבועים בסבל. עכשיו, מה המטרה שלנו בתרגול? המטרה היחידה בעצם של התרגול, שכל השאר הוא יהיה benefit, הוא יהיה תוצר לוואי טוב מהתרגול, המטרה היחידה היא להשתחרר מהסבל, שנוצר בגלל כעס, תאווה ואשליות. עכשיו נחזור לרגע חמשת הזיהומים. חמשת הזיהומים הם כאילו פירוק לרמה יותר מעשית וקונקרטית של הזיהומים האלה, של הדברים שגורים לנו לסבול. אבל חמשת הזיהומים הם לא רק חמישה הזיהומים, הם חלק ממכלול של תכונות, של קווי אופי שנקראים סנקארות, תבניות. אלה מה שנקראים תבניות מנטליות. החמשת הזיהומים האלה הם חלק מ-50 קווי אופי. למשל, יש לנו גם תכונות חיוביות, יכולת להיות מרוכזים, יכולת לחוש חמלה, נדיבות, אהבה, חוכמה, שוויון נפש. יש לנו גם תכונות חיוביות, לא רק דברים שליליים, אבל מאחר ומדובר בקודם כל לנקות מתוכנו, להכחיד לחלוטין את הדברים שגורמים לנו סבל. אגב, אתם יודעים איך אומרים בפאלי את המילה להכחיד? נירודה. ומה יוצא מזה, מהנירודה, איזה מילה באה שאתם מכירים? נירוונה. הנירוונה, המשמעות של נירוונה, זה מצב שאין יותר שום דבר מחמשת הזומים האלה. לא כעס, לא פחד, לא תאווה, לא ספק, לא עצלות ורפיון. חמשת הדברים האלה
נעלמים כלא היה, לא נותר להם זכר. כשבן אדם מנקה את עצמו לחלוטין מחמשת הדברים האלה, הכחיד אותם לחלוטין, זה הכוונה שהוא הגיע לנירוונה. אז בעצם המטרה של התרגול שלנו זה בעזרת איכויות לאט לאט להתנקות מחמשת הדברים האלה, מהכעס, מהפחד, מהתאווה, מהספק ומהעצלות. איך אנחנו עושים את זה? על ידי פיתוח של חמשת האיכויות. הראשונה שבהן, ביטחון עצמי. זה האיכות הראשונה. גולן, מה אתה עושה עכשיו? עומד או יושב? יושב, נכון? יש לך ספק לגבי זה? אתה יכול לומר שלגבי הנושא הזה יש לך ביטחון עצמי מוחלט? יש לי ביטחון עצמי מוחלט שאני יושב. בדיוק. בדיוק, זאת היא הכוונה. ואם אנחנו מחזירים את עצמנו לכאן ועכשיו ושאלים את עצמנו מה אני עושה כרגע, מה הגוף שלי עושה כרגע, מיד נבנה ביטחון עצמי. אני יכול לסמוך על עצמי, אני יודע מה קורה לי, האינפורמציה היא אמינה, ומאחר והיא אמינה, זה ראוי לתת בזה אמון, כי לא כל דבר ראוי לתת אמון. למשל פוליטיקאים כל הזמן מבטיחים לנו והם לא מקיימים, אז למה אנחנו ממשיכים לתת בזה אמון? כי ככה התרגלנו. אבל לגבי העובדה שאתם יושבים, אין לכם שום ספק לגבי זה, ולכן רק על זה אתם יכולים לסמוך, על הידיעה מה הגוף שלי עושה באותו רגע. או עדיין משהו ששייך לגוף, אם אתם לא שמים לב לישיבה, אתם יכולים לשים לב לנשימה. עכשיו אני מכניס אוויר, עכשיו אני מוציא אוויר, אין לכם שום ספק לגבי זה. או מאידך, אם אתם חושבים על משהו, לא משנה על מה אתם חושבים, מה שמשנה, עכשיו אני חושב, אני יודע שאני רק חושב כרגע, זאת רק מחשבה, ולא לכל מחשבה אני צריך להאמין. אני יודע שזאת רק מחשבה. או דבר נוסף, אם אני מרגיש כרגע הרגשה נעימה, הרגשה לא נעימה, הרגשה ניטרלית, אתם יכולים לעשות ניסיון קטן. כרגע, ממש בזה הרגע, לשאול את עצמכם מה ההרגשה שלי כרגע, נעימה, לא נעימה או ניטרלית. למשל, תשאלו את עצמכם מה אני מרגיש לגבי העובדה שאני יושב עכשיו, נעים, לא נעים או ניטרלי. מיד אתם תדעו את התשובה, אם זה נעים ואם זה לא נעים או ניטרלי. ולא יהיה לכם ספק שאתם כרגע מרגישים משהו. אותו הדבר לגבי כעס או פחד, יש מישהו מכם שכרגע כועס על משהו? יש מישהו מכם שכרגע פוחד ממשהו? יש מישהו מכם שכרגע משתוקק למשהו? אתם יכולים לשים לזה לב? מה אמרתי עכשיו? למה לשים לב? אתם ודאי זוכרים את זה מכל השיחות שלנו. 4 מוקדים לקשב. לגוף, להרגשה, למחשבות ולדפוסים המנטליים, התבניות המנטליות. כל עוד אתם שמים לב לאחד מארבעת הדברים האלה, סימן שאתם במודעות. אם לא שמתם לב לאחד מארבעת הדברים האלה, סימן שריחפתם והייתם במקום אחר.
והמקום האחר הזה, זה הדולוז'ן, זוהי האשליה, זה הרסטלסנס של התודעה. כל פעם שאני נמצא במקום אחר, בכל מיני פנטזיות ותכנונים, זאת היא האשליה. מפני שהמציאות היא אך ורק כאן ועכשיו, בהווה, בזה הרגע, ולא במה אני חושב, או מה היה אתמול, או מה יהיה מחר. זה רק מחשבות, ולא המציאות. לעומת זה, אם אני יודע שאני חושב עכשיו, החזרתי את עצמי לכאן ועכשיו ואל המציאות. כמו שאני יודע שאני יושב עכשיו. אז הדבר הראשון שאנחנו יכולים להתבסס עליו מבין האיכויות, זה הביטחון העצמי, שאתם יודעים מה קורה לכם בכל רגע ברגע. אבל לצערי זה לא מספיק שפעם אחת נדע מה קורה לנו. אנחנו צריכים לדעת כל הזמן, ומאחר ואנחנו צריכים לדעת כל הזמן, אנחנו צריכים אנרגיה או התמדה ומאמץ כל הזמן להיות מודעים, כל הזמן, רגע אחרי רגע, להתאמן בלהיות מודעים. מאחר וכל רגע של חוסר מודעות, שוב אנחנו באשליות. לכן צריך לתרגל נחישות והתמדה לאורך זמן. אבל צריך עוד משהו. הדבר הבא, ריכוז. אם תאבדו את הריכוז ותסחפו אחרי כל מיני עניינים, שוב נפלתם אל האשליה. לכן פוקוס וריכוז זה דבר מאוד מאוד חשוב. אבל לא סתם ריכוז. לא להתמקד בדבר אחד ולנסות להתעלם מכל השאר. אלא להיות מרוכזים לגמרי לגמרי במה שקורה כרגע. אם זה עכשיו שימת הלב לגוף, תהיו מרוכזים בגוף. אם אתם שומעים עכשיו, תהיו מרוכזים בשמיעה. אם אתם רואים עכשיו, תהיו מרוכזים בראייה. זה נקרא קניקה סמטה, ריכוז נכון. אבל גם ריכוז לא מספיק. צריך עוד דבר, שימת לב, קשב, מודעות, ערנות, מיינדפולנס, לכל מה שקורה לכם, בגוף ובתודעה. לא תשימו לב, אתם עלולים לעשות שטויות. לא תשימו לב למילה שיוצאת לכם מהפה, אתם יכולים להסתבך. איך גולן אמר את זה יפה קודם? מילה שיצאה מהפה, אפשר להחזיר אותה פנימה. ולכן חשוב לשים לב גם לדיבור שלנו, גם לאיך שאנחנו חושבים, וגם לאיך שאנחנו פועלים. והדבר האחרון שצריך, מבין האיכויות, צריך מה שנקרא wisdom, חוכמה. לראות את הדברים כהווייתם, ולא ליפול אל אשליות נוספות. לא לאחז בכל מיני דברים שהם אינם שייכים למציאות, אלא ההפך, לראות את הדברים כהווייתם, ולוותר גם על האגו שלנו, גם על התקסים שאנחנו עושים, וגם על האמונות השקויות שלנו. לשחרר, לעשות let go, ולהיות משוחרר מכל אשליות האלה. חופשי. ובסופו של דבר, מול חמשת הזוהמים, עומדים חמשת האיכויות שניתן לפתח אותן. ובעזרת האיכויות האלה, מכחידים את הזיהומים. וכשאין זיהומים יותר, והם לא מנהלים יותר את החיים שלנו, אנחנו נעשים חופשיים ומשוחררים.
והמצב הזה של שחרור וחופש נקרא נירוונה. זה המטרה של התרגול שלנו. המטרה האמיתית זה שחרור מסבל. כל השאר יהיה בונוס שקורה ממלא בדרך. יש סיפור נחמד, ובזה נסיים את השיחה הזאת להפעם, יש סיפור נחמד שיום אחד בא מישהו אל הבודה ואמר לו, אני רוצה עושר. אז הבודה אמר לו, אין בעיה, תוותר על האני, תוותר על הרוצה, כל מה שנשאר זה עושר. אבל כמה קשה לנו לוותר על האשליה של האני, על האגו, וכמה קשה לנו לוותר על התאווה לקבל כל מיני דברים בחיים, רצון, מה שנקרא. כמה קשה לנו לוותר על הרצון שלנו. אני רוצה שהדברים יהיו ככה, ואני לא רוצה שהדברים יהיו אחרת. תזכרו שכל עוד תוסה, לופה ומוחה, כעס, תאווה ואשליות, מנהלים אותנו פעם אחרי פעם, גלגול אחרי גלגול, זה נקרא מעגל הסמסרה. לידה, הזדקנות, מחלות ומוות. לידה, הזדקנות, מחלות ומוות. זה התהליך. שאלות, יקיריי? מישהו רוצה, מישהי רוצה לשאול איזושהי שאלה? מוזמנים. ערב טוב, זו טלי, סליחה שהפרעתי מקודם, מה היית אמר? אהלן, הכל בסדר. פסטול רדים, מה שלומך? מצוין, טוב לראות אותך. תודה. השאלה שלי, כן? לגבי מעגל הסמסרה, אמרת לידה, מחלות, מוות. כן. האם אפשר לקטוע את המחלות ולהגיע מישר מלידה למוות, ולא לעבור את הסבל של מחלות? מי אמר שאנחנו נהיה תמיד בחולי? מפני שכל תהליך, אם תצביעי את הקיר בבית בלבן, תוך כמה חודשים זה כבר לא יהיה לבן, יהיה כאן קטם של ידיים, יהיה פה כבר סדק, אי אפשר למנוע את זה, כל דבר, חלק מההתפרקות שלו זה מחלה. תקחי פרחים הכי יפים שתשימי אותם באגרטל, תוך כמה ימים תראי שהם מתחילים לקמול. זה הכוונה, מחלה. הבנתי, אוקיי. אי אפשר לברוח מזה. אם משהו נולד, הוא יחלה, הוא יזדקן והוא ימות. זקנה הבנתי, אבל לא הבנתי האם חייבים את החלק של המחלות. ככה זה התהליך. כן, כן, ברור, ברור. אוקיי. בסדר. אני מאחלת בריאות לכולם וחג שמח. בדיוק. העיקר הבריאות, מה שנקרא. נכון, תודה. יופי, יקיריי. אז מה אתם אומרים? בואו נתרגל ביחד, כי בסופו של דבר, התרגול הוא הכי חשוב. בסדר? איתמר. כן, גולן. אני מתרגל לבד, כי אני צריך ללכת. בסדר, אבל גמור. אבל אני רואה אותך שבוע הבא. בלי נדר, מה שנקרא. גם ביום רביעי או ביום שלישי, שבוע הבא. כן. בר יודיע לכם ויתאם את כל הדברים, ושני דברים להגיד. קודם כל תודה לבר על שהוא מארגן את המפגשים האלה, ודבר נוסף, מאחר ואתה עוזב כרגע, אז אני רוצה לאחל לך ולכולם כבר עכשיו שנה טובה ומושכת. גם לך ורק בריאות. תודה, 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 ובואו נתרגל. נתראה חבר'ה, תודה רבה. תודה גולן, להתראות יקר. להתראות. קידה קשובה. בואו נתחיל מהעובדה שהגוף יושב,
אתם יכולים להגיד בלב או בכל, שלוש פעמים ישיבה, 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 ועכשיו בואו נתחיל. פתיחה, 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 ארמה, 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 נגיעה, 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 פתיחה, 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 ארמה, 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 נגיעה, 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 ארמה, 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 נגיעה, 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 הורדה, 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 נגיעה, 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 כפיפה, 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 הורדה, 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 נגיעה, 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 כיסוי, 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 הורדה, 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 נגיעה, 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 כיסוי, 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 כפיפה, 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 נגיעה, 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 הרמה, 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 פתיחה, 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 הרמה, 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 נגיעה, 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 פתיחה, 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 הרמה, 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 נגיעה, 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 הרמה, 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 נגיעה, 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 הורדה, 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 נגיעה, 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 כפיפה, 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 הורדה, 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 נגיעה, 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 כיסוי, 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 הורדה, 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 נגיעה, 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 כיסוי, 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 כפיפה, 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 נגיעה, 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 הרמה, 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 פתיחה, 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 הרמה, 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 נגיעה, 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 פתיחה, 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 הרמה, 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 נגיעה, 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 הרמה, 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 נגיעה, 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 הורדה, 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 נגיעה, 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 כפיפה, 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 הורדה, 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 נגיעה, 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 כיסוי, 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 הורדה, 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 נגיעה, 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 כיסוי, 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 כפיפה, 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 נגיעה, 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 הרמה, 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 פתיחה, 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 הרמה, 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 נגיעה, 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 פתיחה, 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 הרמה, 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 נגיעה, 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 הרמה, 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 נגיעה, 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 הורדה, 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 נגיעה, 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 הורדה, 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 נגיעה, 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 כיסוי, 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 הורדה, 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 נגיעה, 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 כיסוי, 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 ישיבה, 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 כוונה לקימה, כוונה לקימה, כוונה לקימה, ובואו נקום עכשיו בנחת.
בואו נעבור לישיבה.
לפני שנפתח את העיניים, בואו נשלח ברכה קודם כל לעצמנו. הלוואי ואני אהיה מאושר, משוחרר מסבל, מוגן מכל דבר רע. הלוואי ואמצא אושר אמיתי. הלוואי וכל מי שיקר לי ואהוב עליי יהיה מאושר, משוחרר מסבל, מוגן מכל דבר רע. הלוואי וכל מי שאהוב עליי ויקר לי ימצא את האושר האמיתי. הלוואי וכל בני האדם יהיו מאושרים, משוחררים מסבל, מוגנים מכל דבר רע. הלוואי וכל בני האדם ימצאו אושר אמיתי. הלוואי וכל היצורים החיים יהיו מאושרים, משוחררים מסבל, מוגנים מכל דבר רע. הלוואי וכל היצורים החיים ימצאו אושר אמיתי. אם פגעתי בעצמי, במודע או שלא במודע, במחשבות, בדיבורים או במעשים, הלוואי ואלמד לסלוח לעצמי. אם פגעתי באחרים, במודע או שלא במודע, במחשבות, בדיבורים או במעשים, הלוואי ואחרים ילמדו לסלוח לי. ואם אחרים פגעו בי, במודע או שלא במודע, במחשבות, בדיבורים או במעשים, הלוואי ואני אלמד לסלוח לכל היצורים החיים. הלוואי וכל היצורים החיים יחיו בשלום ובאהבה. רגיל, היה כיף גדול לתרגל יחד איתכם ולהיפגש איתכם. ובלי נדר, אנחנו ניפגש שוב בשבוע הבא, 8:15, ביום שלישי. ותתרגלו. והכי חשוב, שתהיה לכם שנה נפלאה. הלוואי וכולכם תמצאו אושר אמיתי. תודה לכולם, ולהתראות בשבוע הבא. תודה רבה, שנה טובה, איתמר. ביי, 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 תלמידים. ביי, שנה טובה. שנה נפלאה. ביי. ביי. תודה.